נלמד איך להכין חלונות רמת גן, פרוסות סינטה צרובה לצד רוטב טופי יפני, שגם אותו נלמד להכין. מבחינת המרכיבים נצטרך שליש כוס סויה, 2 כפות דבש, 3 שיני שום, מיץ וגרדה מחצי לימון ליים, שבינתיים נשאיר בשלמותו, כוכב אניס אחד בודד, כף של גרגרי פלפל שחור, ובצל לבן קטן או בצל שלוט. בנוסף, נצטרך 200 גרם חמאה, חתיכת סינטה טובה במשקל 150 גרם, אתם יכולים אפילו יותר, זה תלוי בכם, וקצת נבטים לקישור. נתחיל לחתוך את הבצל לקוביות קטנות. נחתוך לחצי, ואז נוריד את הקליפה, נשאיר את הקצה מחובר לחיתוך נוח, ונחתוך 2 חיתוכים מאוזנים לרוחב הבצל, וכמה חיתוכים מאונחים לאורך. בסיום נעביר את הבצל לסיר בישול קטן. אחר כך ניקח את שיני השום ונמחץ אותם קלות כדי לשחרר את הקליפה בקלות וגם כדי לעזור לטעמים לצאת מהם. אולי בכל זאת היה שווה להשתמש בסכין. עכשיו את הסויה, את הפלפל, האניס והדבש נעביר לאותו סיר ביחד עם הבצל, ואז נגרד חצי קליפת ליים ונסחט חצי ממנו לסיר. אנחנו בעצם בונים טעמים מלוחים, מתוקים וגם חמוצים שיצרו רוטב מפוצץ באומאמי שיגרום לכם להגיד וואו. נשים את הסיר על אש בינונית ונתחיל לערבב. נרצה להגיע לסף רתיחה, כלומר שנראה שהנוזל מתחיל להתעדות ולבעבע מעט, כי בשלב הזה נוריד מהאש, נחסה וניתן לו לנוח במקרר לכמה שעות או ללילה שלם. שתגיע שעה מתאימה עבורכם, הוציאו את הבשר מהמקרר ותנו לו להגיע לטמפרטורת החדר. חברים, זה חשוב, לבשל כל בשר ישירות מהמקרר כשהוא עדיין קר, זה מתכון לפישול בבישול. המליכו אותו מעט, בכל זאת, הרוטב שלנו הולך להיות מלוח, ופלפלו אותו מכל הכיוונים. חממו מחבת מתאימה והוסיפו 2-3 כפות שמן בעל טמפרטורת עישון גבוהה, שזה בגדול אומר לא שמן זית, והניחו במרכזה את הבשר, והקשיבו לסימפוניה של הצביעה בהילוך. נהפוך שצריך ונזכור שאנחנו רק צורבים את הסינטה ומנסים להגיע למידת עשייה בין רר למידיום, מה שאתם מעדיפים. גם תזכרו לפתוח חלונות בבית מסיבות ברורות. נוציא את הסינטה וניתן לה לנוח בצד עד שנסיים עם הרוטב. בבקשה אל תדלגו על שלב המנוחה, זה קריטי וחשוב מאוד. נביא חזרה את הסיר עם הרוטב ונסנן את כל המוצקים מתוכו, כך שנשאר רק עם הנוזלים. אל תוותרו על טיפה אחת מהזהב השחור הזה. ננקה את הסיר ונחזיר את הרוטב לתוכו, ונביא לסף רתיחה. בזמן הזה נוציא את החמאה ששמרנו במקרר ונחתוך לקוביות. כאשר הרוטב הגיע לסף רתיחה, נוריד מהאש ונתחיל להזין אותו בקוביות חמאה בקצב איטי, תוך כדי ערבוב. כלומר, נחכה עד שקובייה הקודמת כמעט לגמרי נמסה, ואז נוסיף עוד אחת. אם צריך, נחזיר מעט לאש ונוריד, רק בשביל קיק חום קטן. אנחנו בעצם יוצרים אמולסיה, כלומר איחוד של השמן והמים, כדי ליצור נוזל סמיך יותר ועשיר. חשוב שהחמאה תהיה קרה בשביל התהליך הזה, אחרת היא תתפרק ולא נצליח ליצור אמולסיה. נדע שסיימנו כשכל החמאה נגמרה, וכאשר הנוזל מצפה ומשאיר שובל על גב של כף. נשים את הרוטב בצד ונחזור לסינטה שנחה יפה ונפרוס אותה לפרוסות דקות. זה זמן טוב להסביר על מנוחה של בשר. בזמן צלייה וצריבה, הבשר יוצר קרסט ששומר על הנוזלים שלו בפנים, מה שמתכוונים שאומרים תסגור את הבשר, והסיבים שלו מתכווצים. אם היינו חותכים את הבשר ישר אחרי הצלייה, אז הקרש שלנו היה הופך לבריכה, כי הבשר מקובץ ומוציא את המיצים. אם הבשר נח, אז הוא שומר על הנוזלים בפנים. נוציא מהמגירה צלחת שהבאתי במיוחד, נמזוג עליה מהרוטב המטורף שלנו, ונעביר בצורה יפה את הפרוסות לצלחת. דבר אחרון, לא לשכוח כמובן את הנבטים, שאמרתי בהתחלה שהם יהיו חשובים. קודם כל, לפני הכל, קחו לעצמכם כמה שניות לבהות במנה המשוגעת הזאת שהכנתם, ופרגנו לעצמכם. כמו שראינו, היא לא מסובכת מדי, אבל כן עם טכניקות נכונות, נגיע כולנו לבישול ביתי ברמה של מסעדה. הבשר עשוי בצורה מדהימה, והרוטב, אתם פשוט חייבים לנסות כדי להבין. הוא כל כך טוב, הוא מלא בטעמים חזקים שגורמים לי לשורר. תבלינים הם לא טעות, עם סויה למליחות ודבש למתיקות. אין מה להגיד, פצצה של אומאמי בפה, שילוב מושלם לבשר שכזה. מנה שלי יפה. אם אני כבר בתוך סגר, אז איתך
הוא בסדר. חברים וחברות, מקווה שנהנתם גם הפעם מהפרק, ואם אהבתם, אז אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ. יאללה ביי.